שלום, היום פותחים קצת של רובלוקס. מה? אבל למה? מה? אבל למה את אוהבת? די כבר! יאללה, שוב פעם פותחים. מה זה? גפן. שכח את העמוד הירוק. אני רוצה לעשות את שלי. מה זה הדבר הקריפי הזה? טוב, הנה שוב פעם סיפור. פותחים? מהר, משהו שייתן לי משהו פעם הקריפי הזה. זה הכי מעצבן אותי, בא לי רושת בנות. מה זה הדבר הזה? וואי, למה זה יוצא לי? טוב, הנה שוב פעם סיבוב. סליחה שאני עוצרת, ככה אני רוצה פשוט. וואי, מה זה הראש הזה? אני מכירה את הראש הזה, אבל אני לא אוהבת אותו. טוב, גפן, אני הולכת לעשות רק את זה. למה זה עושה לי את זה? למה? טוב, הנה שוב פעם, סליחה שוב פעם. חשוב פעם שאני יותר יודעת, בלי ראש של בנות. מה? אומייגד, אני מכירה את הכאב הזה. מוריה, תראי. נכון, אנחנו מכירות את הכאב הזה? אין לי ככה לב. שמעתי הרגע מהאחות שלי. אמנם. כן, פותחים. יסתמה. מה זה הראש הזה? החננה הזה. קבלי. די, מוריה. אני אגיד אותך בסוף לאבא. לא. משהו פעם הראש החננה הזה, אני לא אוהבת את זה. ותעשו לי, ראיתי שיש לי 8 מנויים, תעשו לי עוד מנויים. עוד אחד אחרון מהר מדי. יש לי אחד אחרון וזהו. קדימה, מה יעשה לי? מה, שוב פעם חבל לי. תירשמו גם לערוץ שלי ותעשו לייק.